היום אני הצבעתי עבור המועמד מאיר חביב, היום הבחירות לפרלמנט הצרפתי, הסיבוב הראשון. זה בחירות חשובות, אלו בחירות חשובות מאוד. למרות שאומרים שהימין בצרפת כנראה הולך לנצח, הוא אמנם מוביל, אבל הנשיא מקרון כנראה הולך לחבור לשמאל שנמצא ממש מאחור, ולכן יש חשש אמיתי מפני מצב שהשמאל והשמאל הקיצוני, כי הם חברו ביחד, שהם בעצם יקחו את השליטה על צרפת, מצב שיהיה קטסטרופלי בשביל יהודי צרפת. כלומר, היהודים מעדיפים את הימין קיצוני כלפי? היהודים כמובן ילכו עם הימין, גם עם הימין הקיצוני, שבעיניי הוא לא אנטישמי ולא גזעני, וגם מר חביב אמר את זה. צריך להבין שכרגע הסכנה היא גדולה עבור יהודי צרפת, השמאל הקיצוני גם ביחס לישראל וגם ביחס לעם היהודי וליהדות צרפת. חייבים לצאת להצביע, להצביע עבור מאיר חביב, עבור הימין, כדי שלמקרון יהיה שלטון שהוא יותר נוטה לימין מאשר לשמאל. אני רינה פרמונט, עליתי לפני 11 שנים. אני מאוד גאה ומרוצה להיות, לחיות בישראל, ואני חושבת שזה גם חשוב מה קורה עכשיו בצרפת, ואני מאוד דואגת על מה קורה לכל היהודים בצרפת. והיום בקשר שלך עם היהודים שעדיין שם, קשה להיות שם יהודי? קשה, מאוד קשה ומאוד מסוכן. ואנחנו כישראלים, אנחנו צריכים לדאוג על זה ולעזור להם, ואנחנו פתחנו, יצרנו וידאו סורויאנס כדי לעזור אותם. הגענו להצביע כי זה כיום הכרחי, חובה, זה לא רק הבעיות של ישראל פה בארץ, זה הבעיות של כל מה שקורה בצרפת ליהודים. אני יודעת ששמעתי שיש 400% של תיקים נוספים בסוכנות לעלייה של יהודים מצרפת, כי מרגישים את האווירה והסכנה ליהודים כמו שלא הייתה מאז מלחמת העולם השנייה. ואנחנו כבר מזמן פה, יותר מ-40 שנה, אבל מצד שני הרגשנו שפה חשוב לתחום את חלקנו, במיוחד לנציג שממש מייצג לא רק את היהדות אבל גם את ישראל בצורה מדהימה כבר כמה שנים. לפן, היא באמת טובה ליהודים? בטח שאנחנו לא יכולים להאמין בזה, יודעים מאיפה היא באה, יודעים שמתחפשים, שהפוליטיקאים מתחפשים כדי לקבל כמה שיותר קולות. מה שקורה, שכיום יכול להיות שהיא מוכנה לשתף פעולה עם היהודים כדי להבריח את המוסלמים, אבל זאת לא אומרת שאנחנו לא נשלם את המחיר. אז אי אפשר לסמוך על מרין לפן. יש עדיין משפחה שם? יש, אבל רחוקה. כל האחים והאחיות שלי פה, כולם פה מזמן, מזמן, מזמן. גם האח שלו, זאת אומרת, אנחנו כולנו פה. המשפחה הקרובה, יש משפחה יותר רחוקה שנמצאת שם, יש לנו משפחה ענקית, אז זה לא, אבל הגרעין הבסיסי פה. הבנו מזמן שהמקום שלנו זה פה בארץ. באתי פה להצביע פה ברחוב הנביאים לפרלמנט הצרפתי. עוד פעם נותנים אמון למאיר חביב, שכל הזמן הוא דואג פה לצרפתים בישראל, כל הזמן גם דואג לאינטרסים של ישראל בפרלמנט שם. שם דווקא יש הרבה אנטישמיות, הרבה כל השמאלנים שם, הם מנסים להשחיר את התמונה של ישראל, לפחות עכשיו במלחמה. וכל אחד שהוא גאה פה להיות יהודי, ולא מתבייש פה להיות פה קרוב לעם ישראל. אחרי ההפסד עכשיו בבחירות בפרלמנט האירופאי, אז מקרון הוא עשה, פיזר את הכנסת, את הפרלמנט הצרפתי, ודווקא בסקרים נראה לי שדווקא מקרון הוא דווקא בירידה, ודווקא כל ולפן היא טובה ליהודים? דווקא בינתיים ככה היא נראית, ודווקא אחרי המלחמה דווקא היא הראשון שדיברה בפרלמנט שדווקא הגנה על עם ישראל. לא יודע אם זה יש לה אינטרסים. נגד האנטישמיות וגם כן, נגד מדינה. ברור שיש לה אינטרסים, עכשיו היא יותר נגד הערבים, נגד כל המאגרים, זה הסכנה של איך תדע מה היא תעשה אחר כך. אז כן, אנחנו לקראת המהפכה הצרפתית? יכול להיות, לא, זה
יכול להיות דווקא שיהיה פה כמו פה בישראל, שיהיה פה שתי הקצוות, השמאל הקיצוני שגם יתחזק, השמאל הימני הקיצוני שיתחזק, ולא יהיה אחד, לדעתי לא יהיה אחד אחרי הזה. רק שיהיה הרבה מרמו, יכול להיות שלא יודע איך זה ייגמר, כי פה שתי הקצוות פה דווקא יתפסו תאוצה, זה לא ברור שהסיפור פה ייגמר. אנחנו מרקים עוד שבוע כדי לדעת מי מה קורה בדיוק, אבל בעזרת השם יהיה הבדל בין היום לעוד שבוע. מה, זה חשוב מאוד ליהודים? הבחירות? בטח שזה חשוב מאוד ליהודים. בצרפת יש הרבה יהודים שמפחדים אנטישמיות. אנטישמיות, כן. לפן, בטח שהיא פור ליהודים, סל סול. מקרון, היא תופה פור כליהודים סוואה בפואה. היא ממה רפוזה דפילה אבק ליהודים. פר קונט, היא פה אובליה דפילה אבק לדערב. אנחנו נצביעים על החברי כנסת. יש עכשיו סיטואציה ממש... ממש, אפשר לומר קשה, יש שלוש בלוקים שעכשיו, שמאל קיצוני, מאוד אנטיסמית, מקרון וז'אן-מארי לפן. בעבר לפן היה אנטיסמית, היום הבת שלה פחות. וכנראה יש סיכוי גדול שהיא מנצחת לבחירות. והיא טובה ליהודים? אפשר לומר, עכשיו כן, עכשיו כן. אבא שלה, יש הצל של האבא. אבא היה ממש אופטיסמית. היא שינתה כל הדעה של המפלגה, ועכשיו אפשר לומר שהיא טובה ליהודית, והיא ממש יותר טוב מהמקום השני, זה המפלגה. שמאלני קיצוני שהם ממש אנטיסמית, הם ממש פרו-פלסטיניין בפנים. כמה באמת הבחירות האלה חשובות לאזרחים היהודים שם, ליהודים בצרפת? זה חשוב מאוד, חשוב מאוד. אם למשל אם השמאלני קיצוני עובר לרוב, זה יהיה אסון, זה יהיה אסון. אסון בשביל היהודים, בשביל היהודים. Macron et Jean-Marie Le Pen, on y met qu'avec, c'est yoter, yoter tout. Écoute, c'est terminé, on sort là.